כן! רגע, חכו. הנה שאלה ממש מעניינת. שואלים אותנו אם זה הרבה דווקא. אם אנחנו מסמסים לעצמנו גם מהנייד שלנו. אני לא רואה. הנה כאן עדן חסון שואלת אותנו. אז תגיד עדן חסון. עדן חסון. עדן חסון. אם אנחנו מסמסים לעצמנו גם מהנייד האישי שלנו. אני לפחות אישית, לאורך כל העונה לא הצבעתי לעצמי, אבל איך אתם? אני גם לא. אני פעם אחת. בבקשה, תגידו את האמת, מה? נכון, צודק. מה, לא סימסת לעצמך אף פעם? לגיטימי מאוד. אני הבאתי לאורלי שתסמס לי פעם אחת, כן, מה? אחרי זה אני אבדוק, נראה לי משקרים, אבל... אחרי זה אני אבדוק את האמת, נראה לי זה... תבדוק את ההיסטוריה של ההודעות אני אומר שלנו. את האמת, איתן. גם אני אומר את האמת. בסדר. רגע, בוא נעשה רענן. באמת לא סימסתי לעצמי. בסדר, סבבה. זה כמו, זה קצת, לא יודע. אני גם לא סימסתי, זה אורלי, אמרתי לה לסמס. אם זה אור לי זה בסדר. עכשיו רגע, בוא נראה עוד. אולי יש עוד שאלות.